לומדים עם גפן כל היום, באותה שעה ובאותו המקום. ללמוד עם גפן זה כמו חלום. לומדים עם גפן, עם גפן וגושון. שלום ילדים, היום בתוכנית נדבר על זוגיות. זוגיות ילדים זה ששני אנשים אוהבים אחד את השני, אחד את השנייה, סליחה, כל כך ורוצים להיות ביחד. אני רוצה להציג בפניכם זוג שאני כל כך אוהבת, מר גרב וגברת גרב. היי! אז מר גרב, תספר לי איך הכרתם. הכרנו במכונת כביסה. ברגע שראיתי אותה רטובה, הבנתי שזו הגרב בשבילי. אני נשבעתי בקסמיו של מר גרב אחרי שהוא הציל את חיי בזמן שהיינו תלויים על החבל. העטב שלי השתחרר והוא פשוט תפס אותי והחזיק אותי לאורך כל היום עד שהורידו אותנו. רגע, אז זו הייתה אהבה ממבט ראשון? בטח, מה? כמו שסיפרתי, מהרגע הראשון אני אוהב אותה. היא הגרב הכי מחממת שהכרתי. וגברת גרב, את מרגישה אותו הדבר? האמת שגרובי התחיל כגרב ספורט, ולפני שהוא הכיר אותי הוא לא כל כך אהב להתכבס, אבל אחרי שהוא פגש אותי במכונת כביסה בפעם הראשונה הוא התחיל לבוא לשם יותר, והיום הוא משמש גרב אלגנטי, והוא מריח הרבה יותר טוב, מה שגרם לי להתאהב בו. זה נכון, הייתה לי ילדות קשה בתור גרב ספורט, אבל כשהכרתי את גברת גרב, היא לימדה אותי מה ההיגיינה, והיום אני מודה שכשהייתי גרב חדש, לא אהבתי להתחבס, אבל זה שלב שכל גרב עובר בחיים. היום אני מתחבס 3 פעמים בשבוע לפחות. איזה יופי חמודים. ילדים, חשוב מאוד להתקלח לפחות פעם אחת ביום. אני רואה שאתם גרביים לא תואמות. איך הזוגיות שלכם כל כך מוצלחת? כמה פעמים אתם מתראים? אני חושבת שהסוד בזוגיות שלנו הוא דווקא העובדה שאנחנו לא נמצאים כל היום ביחד. אנחנו נפגשים בכניסה, כמו שאמרנו, וישנים במגירה ביחד בכל ערב. אני חושבת שבשביל לנהל זוגיות בריאה באמת, לא צריך להיות כל היום ביחד, וזה רק לטובתנו. בגלל שאנחנו גרביים כל כך מובחרות ויפות, את משתמשים בנו המון בסופי שבוע. אז ככה שאנחנו משתדלים להתראות בעיקר בימי חול. ילדים, ימי חול זה יום ראשון, יום שני, יום שלישי, יום רביעי, וכמובן גם יום חמישי. ילדים, הגענו לפינה שאתם הכי מחכים לה. הפינה היומית של גושון. תקבלו רחיות כפיים את גושון. היי גושון, מה שלומך חמודון? שלום ילדים. שלום גרבי. בכל יום גושון שואל את האורחים שלנו שאלה שאתם שאלתם בפייסבוק של התוכנית שלנו. טוב, יש לי שאלה למר גרב. הילדים רוצים לדעת למה התכוונת כשאמרת שגברת גרב רטובה כמו במכונת כביסה. יואב כתב לנו שאמא שלו אמרה שרטובה זה גם קונוטציה למילה גסה. רק רגע גושון. קונוטציה זו משמעות לוואי. זו משמעות נוספת. תראה, גרביים נרטבות במכונת כביסה. אתם לא יכולים להאשים אותי שהמראה הרטוב של גברת גרב עושה לי את זה. מר גרב זו תשובה מאוד לא עניינית. אתה חרמן ומניפולטיבי. ילדים, מניפולטיבי זה... די כבר עם כל ההסברים האלה, את לא רואה שאני שואל שאלות. ברשותך אני אשאל עוד שאלה. דליה מפרדסיה רוצה לדעת אם גברת גרב תמשיך להיות עם מר גרב למרות נטיותיו המיניות. מה זאת אומרת? איזה נטיות מיניות? יש שמועות שמר גרב אוהב רק גרביים שמאליות. מה פתאום? את מבינה למה אני מתכוון? מה פתאום? אני אישית ראיתי אותו שוכב במגירה עם שלישייה. מה? זה לא נכון. זה לא נכון. אני אוהב אותך ורק אותך. אל תאמיני לו. מר גרב, עדיף שלא תדבר עכשיו. גברת גרב, אני רוצה לפנות ללב שלך. מה? אני מאוד מאוד אוהב אותך. ואני מבטיח לך שאם אתה עזבי את מר גרב, אני אגרוב אותך לשארית חיי. אוי, גושון, אני לא יודעת מה להגיד. גושון, אתה תשלם על זה. עדי, אל תסתרם, גילה לי! לא, די! תודה רבה. חדש! נדבר בשבוע הבא על איך נדבקים במחלות. מחלות מין! טוב, תודה, להתראות, נתראה שבוע הבא. ללמוד עם גפן כל היום, באותה שעה ובאותו המקום. ללמוד עם גפן זה כמו חלום. לומדים עם גפן, עם גפן וגושון.